זה האגם של שונוולדה, בצורת הלב. כאן כמובן אני מראה את השפיץ של הלב. האגם נראה היום כמובן כשלולית, אבל בזמנו היה נראה לי בהחלט גדול. כמובן כבר לא נשמרה כלל. המגלישה שהייתה בשביל ילדים מוצבת כאן, קפצנו איתה לתוך המים. הנה אנחנו עכשיו רואים ממש איך צורת הלב נסגרת. זה החול עליו השתזפנו. זה הכביש, אותו שמענו. כן, איזה קטע. האגם הוא ממש אגמון.